מה קורה חברים, אני קהל אפוס ואנחנו הולכים לסקר לכם היום את המגנוס 1, זה המיני PC של זוטאק, אחד המיני PCs הכי מגניבים שראיתי בחיים שלי, והוא מגיע עם מפרט חיה. עכשיו רק כדי להסביר לכם מה הגודל של הדבר הזה, יש לכם פה מארז די רגיל, מיטאוור, ורק כדי להדגים לכם, תראו, אנחנו נפתח אותו, ובמחשב הקטנג'י כזה, אתם רואים את התינוקי החמוד הזה, יש לכם פה 3070 בגודל מלא, אנחנו תכף נפתח כדי להראות לכם אותו, ו-10700. באמת, זה מחשב פסיכופת עם 32 רם. בואו, פרסומת קטנה אחת ונתחיל לפתוח אותו ולפרק אותו. אוקיי, אז באמת, הדבר הראשון שממש מגניב אותי, שאני רוצה לדבר עליו על המחשב הזה, זה שהוא עשוי כולו מברזל, חוץ מהחלק הקדמי שלו, ש... לתת מוצר כזה פרימיום ולשים את הפלט הפלסטיק הזאת מקדימה נראה לי כזה בזבוז, אבל בואו נפתח את המחשב הזה כי נורא נורא מעניין אותי לראות אותו איך הוא בפנים. אוקיי, שתי ברגים שמתפרקים ממש בקלות, דוחפים את זה. אוי, מגניב! יש פה שתי מעברים שאתם יכולים לראות שיש להם פה קונקטורים למטה שמתחברים לפה, ומפה זה נראה לי די פשוט. זה הצד של המעבד. אפשר לראות שהרם שמשתמשים פה זה סודים, זה אומר שזה רם של לפטופים. קירור די פשוט למעבד, אבל מצד שני גם אתה לא יכול להכניס פה יותר מדי חוץ מהגודל הזה. ובצד השני אפשר לראות את הכרטיס מסך. האמת שאם אנחנו גם משווים את זה ל-NR200 שעשינו בנייה ממש מגניבה, יהיה לכם לינק למטה בתיאור, זה מחשב הרבה יותר קטן גם ממנו. אין לכם שום ספק כוח חיצוני כמו לפטופ או משהו כזה, צריכים את זה לבנה. הכל נמצא בתוך הדבר הזה, זאת אומרת שאם אתם צריכים לקחת אותו לחול או משהו כזה, יש לכם פה מכשיר נייד מטורף שיכול לשמש אתכם גם לסטרימינג, גם לעריכות, גם לכל דבר שתצטרכו, והוא קטנצ'יק. מבחינת הרחבות אפשר לראות שיש לכם פה קונן NVMe שמגיע יחד עם המחשב, יש לכם הרחבה לעוד קונן NVMe, וזה הכרטיס Wi-Fi שמתחבר לאנטנות פה, ויש לכם גם הכנה ל-2.5 SATA ל-SSD. זה אומר שבפוטנציה אתם יכולים לשים פה כמות אחסון מטורפת כאילו. יש לכם היום NVMe כאלה שמגיעים גם ל-2 טרה בקלות, שהם לא כל כך יקרים, ואתם יכולים לשים גם קונן של SSD SATA של כמה מאות ג'יגה. זה אומר שאתם, לא משנה מה אתם רוצים לעשות עם המערכת הזאת, אתם יכולים לעשות איתה הכל. מה שכן מעניין זה היכולת קירור של המכשיר הזה, אבל מה שכן, כל המחשב הזה זה בעצם מש אחד גדול. שתי הפלטות שלו נראות בדיוק אותו דבר, הן סימטריות לגמרי, עם הלוגו של זוטאק, ולמעלה יש לנו שתי מעברים, ויש לנו פה גם מגן לצד הזה של המעברים שנמצא מעל הכרטיס מסך. מעל הכרטיס מסך יש את החיבורי חשמל שלו, אז זה מגן של חיבורי חשמל שהכבלים האלה לא יקעו במעברים עצמם. שתי מעברים נורא חמודים. מעניין כמה שקט המחשב הזה, כי כל הקירור שיש לכם פה זה רק השתי המעברים האלה. אני רוצה להסתכל שנייה על הפאנל האחורי שלו, כי זה מיני ITX. אפשר לראות שיש לכם פה 1, 2, 3, 4, 5, 6 USB'ים. לוח בגודל M מלא, כי נותן לכם את הסוג קונקטיביות הזאת. יש לכם שתי חיבורי LAN, אני מניח שאחד מהם זה 2.5 GB ואחד זה 1 GB. HDMI החוצה. זה קינגסטון לוק, אז אם אתם רוצים לנעול את המחשב, זה בדרך כלל קורה בחברות או חנויות כאלה ואחרות שהמחשב נמצא בחוץ ולא רוצים שמישהו יתפוס את המחשב, ייקח אותו וילך, זה נועל אותו לשולחן. והנה פה למטה אתם יכולים לראות את הספק כוח. טוב, בואו נרכיב אותו כי מעניין אותי כמה המחשב הזה רועש כשהוא עובד על 100% ונריץ כמה משחקים. אז אחד המשחקים שאני ממש אוהב לשחק בזמן האחרון זה קונטרול, וגם יש לו DLSS וזה אחלה משחק שאפשר לבחון בו את הכרטיס מסך ואת כל המחשב הזה בעצם למקסימום שלו. המסך שאנחנו משתמשים בו היום זה QHD, שזה קצת יותר מ-2K למי שלא מכיר, עם 165 הרץ. אנחנו יכולים לשים את ההגדרות הכי גבוהות שיש. בזמן שהמשחק עולה רציתי להגיד לכם עוד משהו אחד, ביציאות מאחורה יש לכם גם את היציאות של הכרטיס מסך עצמו כמובן, שזה ה-DisplayPort, שזה מה שהשתמשנו כדי לחבר את המסך הזה, ופה מקדימה יש לכם USB רגיל A, USB-C וגם קורא כרטיסים ומיקרופון ואוזניות. הקורא כרטיסים ליוצרי תוכן זה מדהים. אם אתם מצלמים משהו עכשיו עם המצלמה שלכם, אתם צריכים את הכרטיס הזה, ובדרך כלל לרוב האנשים יש קורא כרטיסים יהודי שמתחבר למחשב שלהם, שזה עוד איזשהו מכשיר שצריך להיות לכם על השולחן, שפה אתם לא צריכים את זה. אלא אם כן אתם מחברים את המצלמה עצמה ב-USB למחשב, ושוב פעם, מבחינת זמני העברה, זה הכי מהר שאתם יכולים לקבל. יפה, אז אנחנו מריצים את MSI Afterburner, מה שהולך לתת לנו סטטיסטיקות, טמפרטורות וכמה פריימים בממוצע אנחנו הולכים לקבל, ונסתכל בלייב על הביצועים של המשחק. עכשיו גיימינג זה לא באמת בנצ'מארק כזה טוב מבחינת כמה מאמץ אתם יכולים לשים על המחשב הזה,
אבל אנחנו גם נעשה אחר כך הרצה שתשים עליה מקסימום עומס גם על הכרטיס מסך וגם על המאבן, ונראה לאיזה טמפרטורות זה יגיע וכמה רעש המחשב הקטן הזה בעצם עושה, אל תשכחו שלו רק שתי מעברים קטנים פה למעלה שמנפים את החום כלפי מעלה. אוקיי, אז מבחינת ההגדרות, הכל על המקסימום היי, אנחנו נפעיל ריי טרייסינג, נשים אותו על היי, נפעיל DLSS, אנחנו יכולים לראות פה שאנחנו 2560 על 1440, שזה QHD. אוזן אחת לכאן, אוזן אחת לכאן, ואנחנו נתחיל את הבנצ'מארק, אתם יכולים לראות פה שעכשיו התווספו עוד קצת מספרים. אנחנו בממוצע כרגע מקבלים 72 FPS. אוקיי, בלי אוזניות, כשהמחשב הוא קצת במאמץ, אפשר לשמוע את השתי מעברים העליונים שלו, אבל כשהייתי עם האוזניות לא שמעתי כלום. אפשר לראות שהמעמד בינתיים נמצא בין 70, בסביבות ה-70 מעלות, בין 65 ל-70 וקצת, שזה מעלות נהדרות. טוב, אנחנו יכולים לראות שהממוצע ה-FPS שלנו נמצא בסביבות ה-70 בערך. זה סבבה לגמרי. אני מניח שהייתי יכול להוריד פה את ההגדרות, ואז הייתי מקבל כאן ביטויים הרבה יותר טובים. או, קצת אקשן. הולי שיט. עבוד. בואו נעבור למשהו יותר קשה. ולשמוע את המעברים עכשיו מורידים ב-RPM שלהם, והמחשב מתקרר. נייס. אנחנו נריץ עכשיו Cinebench R20, שזה בנצ'מרק ששם המון המון לחץ על המעבד, בעצם מקסימום ב-100%. ונשמע כמה רעש המחשב הזה עושה ולאיזה מעלות גם הוא מגיע. נעשה איזה כמה הרצות קטנות ונראה לאיזה תוצאה זה הגיע. וואו, כבר שומעים את המעברים ישר קופצים למעלה. המקסימום שהוא הגיע זה 87 מעלות. כרטיס מסך לא מעניין בבדיקה הזאת. טוב, לא כזה נורא, אז הוא קפץ, היה לו איזה קפיצה נורא משמעותית בהתחלה, והוא כנראה נכנס לאיזשהו thermal throttle, זאת אומרת שברגע שהמעבד מגיע למעלות מסוימות, בשביל לא להתחמם יתר על המידה, להגן על עצמו, אז הוא טיפה מוריד מהכוח עיבוד שלו. ואפשר גם לראות עכשיו שאנחנו רצים על 3.2 מגה הרץ מתוך 5, הוא אמור לרוץ עליו, אבל בבדיקות האלה זה מאוד הגיוני, ככה זה גם כל המעבדים. 10700 זה לא מעבד חדש בשוק, אתם יודעים בערך מה הביצועים שלו, ואם לא, היה לנו סקירות על כל מיני מעבדים מאוד מאוד דומים אליו, היה לנו את ה-10600, היה לנו את ה-10900, ובגיימינג ראינו שההבדל הוא כל כך לא משמעותי בין הדברים האלה. תוצאה של 3464, שוב פעם, 10700, זה לא ש... אין כאן שום הפתעה. מבחינת רעש, הוא לא כזה נורא, והמחשב הזה נראה לי נורא ורסטילי בכל המקומות שאתם יכולים לשים אותו. זה לא המיני PC הממש ממש קטן שראינו של אסוס לא מזמן, אבל אתם גם לא יכולים להשוות את הכמות כוח והביצועים שאתם יכולים לקבל מהחיה הקטנה הזו שיש לכם כאן. ואם יש משהו אחד שאני באמת הייתי רוצה לשנות פה, זה את הפלסטיק המעצבן הזה. זה באמת הורס לי כל כך, כאילו כמה אתה כבר הולך לעשות את זה, כן, אף פעם. אבל כאילו כל המחשב הזה עשוי ממתכת, אם אני לא טועה אלומיניום, וזה כל כך יפה ומרגיש פרימיום, ורק הפלסטיק הקדמי הזה, רק הפאנל הקדמי הזה, מרגיש לי שהוא מתפספס. עוד משהו נורא נחמד במחשב הזה שאי אפשר במיני PCs האחרים, זה שיש לכם פה כרטיס מסך רגיל לגמרי, וגם מעבד רגיל לגמרי, של דסקטופ. זה אומר שאם אתם רוצים לשדרג במהלך ה... שאם אתם רוצים לשדרג בהמשך הדרך, אתם יכולים, למרות שאני לא יודע לאיפה אתם יכולים לשדרג כל כך על הלוחם הזה, כי דור 12 הולך להיות סוקט חדש לגמרי, ודור 11 של אינטל, לא הייתי ממליץ לכם, זה לא באמת שדרוג 110-700, לא משנה לאן תשדרגו, וזהו. כן, אתם גם מוגבלים מבחינת הכרטיס מסך לכרטיס מסך שהוא בגודל דורו, שזה אומר שתי מעברים, אבל מבחינה הזאת 30-70, לא נראה לי שצריך יותר מזה, לפחות לכמה שנים הקרובות. זה אומר שהמחשב הזה יכול לתת לכם פתרון מדהים, והעלות שלו היא 8,100 שקל אם אני לא טועה, ספציפית למפרט שיש לנו כאן, גם זה אני אשים לכם לינק למטה. ואם אתם היום הולכים לבנות את אותו מחשב לבד, אתם כנראה הולכים לשלם יותר מזה, וגם לצאת עם מארז הרבה יותר גדול. שוב פעם, יתרון וחיסרון, תיקחו את זה איך שאתם רוצים. יש יתרון ענק לאיזשהו קטן שהוא יכול לבוא איתכם לאן שאתם צריכים, אתם הולכים לאן שהוא צריכים את הכוח הזה, או פשוט אין לכם הרבה מקום על השולחן או מתחת לשולחן. ומצד שני, אם אתם הולכים לומר אז גדול, אז יש לכם הרבה יותר אופציות לשדרוגים עתידיים ודברים כאלה. חיסרון אחד קטן גם כן שיש למחשב בגודל הזה, בגלל שהוא משתמש ברם שהוא כמו של לפטופים, אתם מוגבלים פה ל-64 רם, אבל שוב פעם, מבחינה הגיונית, אני לא רואה אף אחד לגיימינג משתמש מעל 32, שזה גם כן קצת מעבר למה שצריך, אבל גם לעריכות ודברים כאלה, 64 רם נשמע לי ממש ממש מספיק, וזהו, מקווה שאהבתם את הסקירה הזאת. שוב פעם, לינקים למטה, אם אהבתם אל תשכחו לעשות לייק וסאב, זה נורא עוזר. הייתי נורא שמח שתשאירו לנו תגובה למטה, מה אתם חושבים על זה, עם כל הסגנון הזה של המחשבים הקטנים, זה נישה שנראה לכם שצריכה להיכנס יותר חזק, שהרבה יותר חברות יוציאו דברים כאלה כי זה מעניין אתכם, או שאתם רואים, זה פחות מעניין אותי, וזה סתם נישה כזאת שבאה והולכת, או שזה ספציפית מתאים לשימוש אחד.
וזה לא מדבר אליכם. וזהו, אני הייתי קלפוס, תודה רבה לכם שנשארתם פה עד הסוף, יהיה לכם עוד לינקים מהערוץ שלנו לפה ופה לתוכן, שיהיה לכם המשך יום נהדר, יאללה ביי.